צמצם להפקיס, מה אתה נוגע? לפני שנתחיל בסרטון, אני חייב שנייה מהזמן שלכם. בראשון ליוני, עוד 3 ימים, אנחנו יכולים להגיע ל-200,000 רשומים. והכל תלוי בכם, בכם. לכם יש את הכוח, לך ולך, לעזור לי להגשים את החלום הזה. וזה מאוד מאוד ישמח אותי לדעת שאתם אוהבים אותי, שאתם אוהבים את הערוץ ואת התכנים ואת הסרטונים שאני מעלה מדי שבוע. כל מה שאני מבקש זה שתהיו רשומים לערוץ, זה לא עולה כסף. וזה מאוד מאוד ישמח אותי לדעת שאתם אוהבים אותי, שאתם אוהבים את הערוץ, שאתם מעריכים את המאמץ ואת ההשקעה בסרטונים שאני מעלה מדי שבוע. אז תודה רבה לכל מי שתומך, לכל מי שמפרגן, ולכל מי שהולך להירשם בעוד 5 שניות. תלחצו על כפתור הסאב, תצלצלו בפעמון, לייק גדול לסרטון, ותרשמו למטה מתחת לסרטון אם הצלחתם. מוכנים? 5, 4, 3, 2, 1. בכבודה ובעצמה, עם כמה מנויים מורן? 400,000? 500,000? מיליון? לא מאמין, אוטוטו עם 300,000. אני כל פעם מנסה להגיע אליך ואת כל פעם מתרחקת ומתרחקת. מה יהיה איתך? פשוט לא עוזרים לך מספיק, תגיד להם. הם עוזרים לי מספיק? בזכותם מורן נרשמו שבוע שעבר 2,000 רשומים. יש מצב טוב מאוד שהסרטון הזה יהיה באוויר, אנחנו כבר נהיה על 200K. 200,000 רשומים. אם אתם רוצים לבוא ולשבת פה יום אחד במקום מורן, כל מה שאתם צריכים זה רק לבקש. אני עכשיו מחפש מישהו או מישהי שיצטרפו ויתארחו בסרטונים שלי. כל מה שאתם צריכים לעשות זה רק לרשום בתגובה למטה, ועוד מעט נתחיל במיונים, נתחיל באודישנים, ואולי אחד או אחת מכם ישבו כאן יחד איתנו. היום אנחנו הולכים לעשות סרטון אתגר יקר מול זול, האתגר הכי מטורף שהיה פה בארץ. הולכים היום לנפץ מיתוסים מורן. יכול להיות all the way. האם יקר הוא בכך טוב יותר, זול הוא בכך גרוע יותר, וכל זה אנחנו הולכים לעשות ראש בראש. אני נגד מורן. מורן בזמנה הפנוי והחופשי הולכת לשים כאן משהו, ואני אצטרך לדעת האם זה יקר או זול. ואותו דבר, גם ההפך. יש שיחושים מאוד מחודדים בכל מה שקשור למוצרי יוקרה. וכמו שאתם רואים, ג'וזף מדגמן לכם את החולצה שלנו, חולצת משפחת הרסו וקולקציה מוגבלת. מאוד. אם אתם רוצים לרכוש כאלה חולצות, יהיו ערניים. פה למעלה, בכרטיסייה. אם המידה של החולצה שלכם לא נמצאת במלאי, תאלצו לחכות עד שנחדש את המלאי. אם נצליח לחדש אותו. אז כל מי שעוקב אחרינו באינסטגרם וביוטיוב, צפו פגיעה, חכו, האזינו כל הזמן, כי אנחנו הולכים לעדכן אתכם ממש ממש בקרוב על מלאי חדש של חולצות ואולי עוד הפתעות. מתכננים לכם עוד הפתעות! בדיוק. בואו נתחיל. אז מורה, את מוכנה לסיבוב הראשון? ברור שאני מוכנה. כל חושיי מחודדים. כל האנטנות שלך פתוחות, את בטוחה? בואו נראה אם מורה תצליח לנחש מה זול ומה יקר. בסוף האתגר יוכרז המנצח, ואתם יודעים מי זה הולך. אוקיי, אוקיי, סיבוב לש. עכשיו אני שם את זה, זה היקר. את מוכנה? מוכנה. טוב, את יכולה לפתוח. אני אתחיל מזה. בבקשה. אני רוצה להרגיש את המרקם שלו. איזה קראנץ'. אוקיי, תודה לך. עכשיו אני רוצה לנסות את השני. ריח תקשור. יש לו ריח פחות חזק. השני ריח יותר חזק של שוקולד אגוזי כזה. אבל זה המרקם פה כמו עניינים. כמו עננים? טוב, זה איזי. באמת? ברור. זה היקר. לא מאמין לך. זה גדול. זה ופל עננים. עננים? את יכולה להסיר את הכיסוי, מורן. אין סיכוי איתה, היא תנצח אותי בטוח. מה זה צריך להיות? בטח שזה לא מאמין. אז זה מורן, ופל מן, וזה לא הכיף. איך אני אוהבת להתחיל בגדול, זה רק מבשר על הבאות. אל תספידי אותי כל כך מהר. אני מאוד מקווה שאתה לא רואה את זה. ראש בראש, זול. מולי יקר, אני בטוחה שכולכם שם בבית מזהים את שני המותגים הללו. אני לא מזהה כלום כי אני לא רואה כלום. וטוב שכך. אם יש מישהו מכם שלא יודע, אני כמעט אתרן, אני לא מריח כמעט כלום. ויש לך אישור לפתוח. אוקיי, פתחתי. אין ספק שקיבלת פה סיבוב טעים. פה יש עיגול יותר גדול. טוב. וואי, מה זה? אתה לא מזהה. מה זה, קליק? טוב, זה מאוד טעים. טעים זה בטוח. זה שוקולד חלב. ירגע לבדוק? טוב, יש לי את זה. כן. זה פי אלף יותר טוב מזה. קטן, קטן, גדול יהיה. זה מרגיש לי כאילו, התקמצנו על השוקולד, שמו רק מבחוץ, בפנים שמו כזה משהו קראנצ'י בשביל לעשות את זה יותר גדול, שבפועל זה הרבה פחות איכותי מזה. אז תוריד ואני אגלה לך מה יקר ומה זול. אוקיי. ג'וזף, טעית ביג טיים. מה? אלה עדשים, כפתורי שוקולד חלב צבעוניים, ואלה M&M קריספי של M&M. זה יותר יקר מזה? האריזה הקטנה הזאת עולה יותר מהאריזה הגדולה.
גדולה הזאת. כנראה זה מוכיח מאמי שלא בהכרח מה שיקר הוא יותר טעים. טוב שלא הבאת לי משהו יותר קשה. קדימה, לסיבוב הבא. מאחורים פה למטה? אין פה שום חורים. הסיבוב הכי קשה בעולם. וואו, וואו, וואו. זה כל כך יקר. זה אני בקושי יכול להריע. מרוב שזה זול. כן. אוי, זה יחד, כל כך טוב ממש. זה טעים. כן, טעים לך? אני מבינה כמה כסף שפכתי על זה. מה זה הצורה המוזרה הזאת? זה בגלל שמיניות ישר הרגשתי, אבל זה מרגיש כמו עוגיות עורר. זה ממולא במה. זה כמו בצל. כן, אולי? אני אומרת שזה יותר יקר. באמת? סגור נעול. סופי. בחרת במנה הזולה מביניהם, בבייגלה הפשוט של בייגל בייגל מול הבייגלה של סניידר תוצרת חוץ. 24 שקל לאריזה. 24 שקל? מה הוא עשוי מזהב? איך אפשר לא לאהוב את זה? וואו וואו וואו. טוב, הפסדתי בסיבוב הזה. אני עדיין מעדיפה את הבייגלה שלי. שום בעיה, המריח, לא רואה, לא שומע. אני אראה לכם מול מה ג'וזף יצטרך להבחין בין זה לבין זה. אוקיי. מה זה, שקית ענקית? מה הבאת פה? מה זה נוגע? רמאות. מה רמאות? שמת לי שקית ענקית. אוקיי. מה זה פתקלים קטנים כאלה? זה ריח של עובש. זה אין ריח של עובש. זה יש ריח לוואי לא נעים בכלל. להזכיר לך שהגבינות המסריחות הן הגבינות הכי יקרות בעולם. בוא נראה מה זה. איזה ריח עובש. יש לו טעם של כלום ושום דבר. זה בטוח לא מקולקל מועד. זה לא מקולקל. זה תערובת של גרעינים שנותנים לטוני. כן? לא? טוב, אין פה שאלה בכלל מורן. לא הייתי לוקח את זה אפילו בחינם. זה גם לא הייתי לוקח, אבל זה, אם אני צריך לבחור מה יותר זול ומה יותר יקר, זה מנצח. אתה בטוח? נועל. בטוח. נועל. טוב, תוריד את הכיסוי. מה זה דבר? הפעם, ג'וזף, תודה גדה. זה אוכל של ציפורים. מה זה? זה קורנפלקס. זה מספוא של חתולים? רייס קריס. וקצקוצי אורז ללא מלח. ללא מלח, ללא טעם. יש שם המתכון על האריזה לפשטידת תירס. פשטידת תירס וקצקוצי אורז. אתה רוצה? אני אכין לך. לא, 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 זה בסדר. אחד, אחד. יאי! קשה מאוד, כי מורן חולל. אני לא רוצה להגיד מה זה. יש פה מלח של וזה... זיווה. בטוח? כן. מלח של זיווה את אומרת שיש? מעניין. שמתי דודורנט היום, אין לי מושג על מה את מדברת. טוב. ממש לא. פורח של זיווה, פטוט כזה. בטוח? כן. איזה ריח יש לזה אמר? לא יודעת, עכשיו יש ריח מוזר. טוב, מעניין מאוד. וואי, ממש מריח כמו איזה פטוט כזה. נוכל להתחיל? אוקיי. מיד אני מרגישה. פיצה. יש לה חושים ביוני. ימי. נוחתי טובות יותר. מה את מדברת שטויות? פה. זה ליגה אחרת. וואי, וואי, וואי. זה ליגה אחרת. זה עם זיתים שחורים, נכון? פיצה הזאת יש לה טעם כזה של בצק של מקפיא, תעשייתי כזה. זאת יותר יקרה, בטוח. בטוח? בטוח. טוב, את יכולה להרים את כיסוי העיניים. יש לך כאן פיצה את, ויש לך כאן פיצה רגילה, פיצה שקונים בסופר. אל תתווכח. בכל הנוגע לפיצה, לא היית צריך להביא לי פיצה. זה כאילו כישלון מוחלט שלך בסיבוב. זה שתיים. רק אגיד לך, ג'וזף, שאתה הרווחת פה סיבוב של הלייף. גם אם תטעה, גם אם תנצח, הרווחת בסיבוב הזה. אני השקעתי בך, חבל לך על הזמן. קר, קר, קר. ארטיק. וואו. יואו, זה ארטיק בננה, אני מת על זה. מרגיש איכותי, אבל בטעם הוא לא... בא לי לקחת ביס משניהם. לא, זה בי פאר, מורן. בי פאר. באמת? יש לך חושים מחודדים. יפה, בלי טעם. ג'וזף, מה אני אגיד לך? אנינות טעם זה השם השני שלך. מיד ידעתי שאיך שאני אביא לך את הארטיק שוקו בננה שעולה 4 שקלים בקיוסק, אני ידעתי שאתה תגיד שהוא היקר. זה הלו ארטיק שעולה 4 שקלים. אתה יודע מה זה? זה ארטיק של צ'וקליטר בוטיק. ואתה אוהב את הבננה, נטולת הבננה? מורה, מה אני אגיד לך, ג'וזף? איכות זה השם השני שלך. זה איך? עננים. אתה רוצה רגע לבד עם המקל הארטיק הזה? עוד סיבוב. ומה של... סיבור. אז הפעם, מורן, אני הולך להקשות עליך ולבחון אותך במבחן אמת.
האם באמת בלוטות הטעם שלך הרבה יותר טובות מבן אדם ממוצע? כי מה שהולך להיות כאן מורה זה סיבוב נוזלי במיוחד. אני הולך להקשות עלייך ולתת לך לטעום שני משקאות דומים מאוד. קשה להבחין מה יותר יקר. את יודעת מה מורה? אני הולך להרים לך את הכיסוי עיניים. באמת? כי אין סיכוי שאת תצליחי לדעת מה יותר יקר. מים ומים. בדיוק. וזה יש טעם קצת של עופרת, התחתי כזה. זה נראה לי תמי ארבע. זה תמי ארבע? תמי ארבע מן הסתם, זה מי ברז מסוננים, אז זה יותר זול. וזה נראה לי מים מינרלים. זה מי מעיינות כזה. חוש טעם של חתול מדברים. ואני חייב להגיד לך, שפו מורן, כל הכבוד, טעית בצורה. לא נכון. חד משמעית. זה מי בזלת מהברז. אז אולי יש לי את השאריות של הצינור. וזה מורן, בבקשה, מים מינרלים טבעיים. הפעם זה זה. כן. אני הולכת להכניס לך לפה בכל פעם ביס. פה חשדתי. אל דאגה. כשאומרים לי לא לדאוג, אני דואג. נפתח את הפה. בגדול. יופי. תאכל, תאכל, תאכל. זה הראשון. וואו. זה לא טעים בך, מה זה דבר הזה? לא טעים, באמת? שוגע. אתה יודע שילדים היו טורפים את זה עכשיו אם הייתי מביאה להם את זה? ממש לא טעים. משהו מקולקל. תפתח את הפה. בטוח לא מקולקל. אתה יכול לפתוח את הפה? תאכל. אתה רוצה שאני אתן לך עוד אחד כדי שתבין את הטעם? יש פה בעיה כלשהי. מה הבעיה? שהראשון פג תוקף. הטעם שזה היה כל כך חזק ולא הרגשתי את הטעם של הדבר השני. אתה רוצה לטעום עוד אחד? קטן. תתני לי את השני קודם ואחר כך את הראשון. אין בעיה. פתח פה. זה השני. נכון. זה השני. אוקיי. עכשיו הולך לבוא הדבר פג תוקף. קדימה. הסתבכתי לגמרי, התבלבלתי לגמרי. הראשון של הסיבוב הראשון. אוקיי. זה זול יותר מהשני. אוקיי, אז תפתח בבקשה. אוקיי, מה היה הזול ומה היה היקר? לצערי הרב ג'וזף צדק. די. צדק. די. נוטלה אנד גו כמובן עולה פי 4-5 מאשר הפי קאפ האנונימי הזה. אז ג'וזף, אנחנו כרגע תיקו. תמצמת את הפער הכי קרוב שאני נותנת לך, וזה לוקח אותנו לסיבוב הבא. מה זה? רגע, זה פג תוקף, כמו שאני אמרתי. אבל התאריך, למה רשום פה קוד שימון? רשום קוד שימון. תאריך תפוגה של זה היה בדצמבר 2019. מורן, אנחנו בחודש מאי. עברו 5 חודשים מאז שהומלץ לאכול את הדבר הזה. נו, נראה לי מתחיל להרגיש בחושים בבטן. אני עד... רגע, גם זה פג תוקף. לא, לא יכול להיות. אוקטובר 2019. זה יותר פג תוקף מזה. אוי, אני מתחיל להרגיש לא בסדר. משהו קורה לי בבטן. מה שהבאתי. כאן, אין לכם מושג כמה כסף נשפך פה. איזה אריזה יפה. בבקשה, מה את אומרת? קודם כל זה ריח של שוקולד, אני מריחה את זה. יפה. ריח טוב. אפשר להריח רגע? זה ריח פחות טוב. אוקיי, כן. חבל על הזמן. מה את אומרת? משהו בפנים. איכותי, זול, יקר. וואי וואי. ראיתם את זה? מה זה? יש לך פיצוצים בפה? כמו פיצפוצים כאלה. לא התקמצנתי עלייך מורן, הלכתי על the best. אמרתי לך, זה היה לי יותר טעים מזה. מעניין למה? תן לי לטעום שוב. רגע, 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 מה את רוצה לטעום את זה? כי שמתי פה שתי חתיכות, אולי תמיד החתיכה השנייה, כדי להיות בטוחה. אז תביאי לי. בבקשה. לשים לך ביד? בסדר, אין בעיה. לא חסכנו עלייך פה בסיבוב הזה מורן. זה יותר טעים אבל. בגלל שיש בפנים סוכריות של כאלה שקפצו לי, אני חושבת שזה הזול יותר. שזה הזול. זה מרגיש כמו שוקולד של ילדים. אז לדעתי זה היותר יקר, למרות שהיה לי פחות טעים. ואת צודקת! את צודקת! וזה מביא את מצב הנקודות לכך שאני שוב מובילה עליך בנקודה שלי. אבל למה את מזכירה? שוב פעם בנקודה. טוב, קדימה. יש לי סיכוי בסיבוב הבא. וכמו שג'וזף החליט שהוא מאתגר אותי בשתייה, גם אני החלטתי שאני מאתגרת אותך בשתייה הבאה. סיבוב שתייה? כן. יש לי פה שתי כוסות מונחות לפניי. כל שאת שותה עכשיו על השתייה? אוקיי, זה הולך להיות סיבוב קשה. ותשתה. וואי, אני מה זה מקווה בשבילך שזה לא פג תוקף לי? אוקיי. קמתי פה משהו קקאוי, אבל זה מריר קצת. וואי, זה קשה. נראה לי שהשני יותר יקר מהראשון. זה מה שאתה בטוח, ג'וזף. בטוח. נכון.
מה אני אגיד לך, ג'וזף? הברקת. הראשון. שוקולי שעולה 20 שקלים ואפשר לעשות ממנו 8,000 כוסות בערך. והשני, זה בקבוק. זה השני. שעולה בערך אותו הדבר, אבל יש בו מספר מאוד מצומצם של כוסות. טוב, ג'וזף, זה מביא אותנו שוב פעם לטקו, והקרב נהיה צמוד. ועכשיו, לך תחיל את הסיבוב שלי. מטורפים. באמת? הייתי צריך לנסוע במיוחד לבן אדם מומחה על חלל. לצערכם הרב, אני לא עמדתי בפיתוי והייתי חייב לאכול קצת מהדבר המטורף הזה. אם הייתם פה הייתם תואמים, כי מה שהולך להיות מול הדבר הזה זה משהו שקרוב לוודאי שכולכם מכירים או הכרתם או תכירו, אבל זה משהו שיש בכל מכולת, כל בית כנסת, כל סופר, כל בית, בכל מקום. בוא נראה אם היא תצליח. זול יקר. אם את צריכה עזרה כלשהי, אני פה לשירותך. טעים מאוד. טעים. אוקיי. אדם של מוס כזה עם נוגת, וואו, זה טעים הדבר הזה, טעים ממש. באמת? כמו זה? אני יותר אוהבת שוקולד בעיקרון. אני אוהבת שוקולד. אני רואה שאת מלקקת את הכפית, קודם לא ליקקת את הכפית. מה זה אומר? זה יותר טעים. זה מרגיש כמו עוגת יום הולדת כזאת, פשוטה אך טובה, וזה מרגיש כמו עוגת קרם כזאת, יותר יקרה, אבל שאני פחות אוהבת אותה. יקר, זול. אוקיי. זה מה שחרר. טוב, פועל, יכולה להסיר את הכיסוי. שיט, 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 צדק, שיט. זה עוגה של קונדיטור מפורסם, דודו אות מזגין. איזה קורסה. וואו, מאמי, אתה השקעת? עוגת זהב. השקעת מבזעם, עניינים. All the way. וואו, מעולה. מה זה עוגה הזאתי? עוגת הבית, מורן. מה? תאימה ממש. תאימה ממש. טוב. טוב, ג'וזף. עוגת הזהב הביאה אותי. אני יודע מה את הולכת להגיד. לניצחון. יש מישהו שמבין ביקר מול זול, זאת אני. אל תתעסק איתי במקומות שאני הכי חזקה בהם. אני יותר לעולם לא עושה איתך סרטונים של יקר מול זול, אלא אם כן תרצו לראות חלק ב'. והסרטון הזה יגיע ל-15,000 לייקים. ותראו, מפלה נוספת של ג'וזף סטאר. מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. אם כן, תנו לייק אחד גדול, שמן ועסיסי. אם אתם עדיין לא חלק במשפחה, תצטרפו אליהם. ואני בטוח שאתם לא תפסיקו לחייך. ואל תשכחו לצלצל בפעמון. אז עד הפעם הבא. צלצלו בפעמון של הערוץ. אוהבים אתכם מאוד. נשיקות, ויאללה ביי.